מזג מקולקל. צריך להיפטר ממנו. צריך לקבור אותו בחול. נו די, אפשר לזרוק אותו לפח כבר, זה מסריח. תביא לי את זה. אתה תעשה מה שאומרים לך, תצלח הרי. מה את עושה? צריך לירוק על זה, אחרת לא יקרה כלום. בוא לפה. אני לא רוצה לירוק עליו. מה יקרה עכשיו?